שלום, אורות הקודש. עמוד 'נשמת האדם והברואין'. נשמת האדם בהרחבתה כוללת היא בתוכה את הנשמות הפרטיות של כל הברואים כולם. האדם הוא עולם קטן, הוא כולל בתוכו את כל היצורים, כל הדומם, כל הצומח, כל החי, כל המדבר, כל הכישרונות של כל בעלי חיים. כמובן, ייתכן בעל החיים יותר מוכשר מהאדם בנקודה מסוימת, ברור, הוא מהיר, הוא רואה, הוא עף, אבל האדם יש לו הכל, כל מה שיש בכולם. הוא מין מסקנה סופית. השם הביא לאדם הראשון את כל הבהמות, ואשר קרא לו שם זה שמו. כלומר, האדם הראשון הבין את כל בעלי החיים, גם ידע לדבר איתם. איך הוא דיבר? לא יודע, דיבר, דיבר עם בעלי החיים, דיבר עם הנחש, דיבר קודם. שלמה המלך הבין כל בעלי החיים, מה שהם אומרים. אבל האדם הראשון הוא דיבר. וגם אפשר ללמוד צניעות מחתול וגזל מנמלה ודרך ארץ מתרנגול. וזה מלמעלה, דרך מרזון, אריות מיונים. ולך אל הנמלה הצל, ורץ קצבי, וגיבור קרי, וקל גנשר, ויהודה גור אריה, ודן נחש, ו... נפתלי איילה איילה וכו', ובנימין זאב ויוסף בכור שורו, בכור שורו קרני גרן אברהם, רואים את זה כך. מה? יששכר סמור גל. כלומר, כל בעל חיים יש לו ניצוץ של האדם. לכן, תיאורטית, אפשר גם ללמוד ממנו. ועובדי עבודה זרה, שהם עבדו לבעלי חיים, הם לא חשבו שהפרה היא אלוהה. הם היו מושחתים, אבל לא עד כדי כך מטומטמים, אלא עבדו לניצוץ האלוקי שבפרה. הניצוץ שמנחש. הגילוי אלוקי מסוים שיש שם. אז נשמת האדם והברואין. נשמת האדם בהרחבתה כוללת היא בתוכה את הנשמות הפרטיות של כל הברואין כולם. כל נפש חיה ניצוץ הוא מאור האבוקה הגדולה הכללית, נשמת האדם. יש גם פרק שירה. כל בעל חיים אומר שירה. העכבר אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. כלומר, כל אחד יש לו איזה ניצוץ אפסי, מוסרי, מסוים, מוסרי, שכלי,
שכחתי, כנשר יאיר גוזלבר, נשר. איך... כל נפש חיה הוא מאור, הוא ניצוץ, כל נפש חיה ניצוץ הוא מאור האבוקה הגדולה הכללית נשמת האדם, שכולל את הכל. רק למראה עיניים, כל מין וכל פרט הוא מצוי בפני עצמו. פיל לחוד, עכבר לחוד. אבל העין החודרת רואה לבת חיים גדולה מאחזת באדם הכללי לכל פלגיו. האדם שהוא כללי, כל אדם הוא כללי, האדם הוא כללי, שבתוכם חילופי מדרגות רבות במידת האור והחום המתגלה בכל בריאה גולמית מוכשרת רק לכלל קטן מאור זה מאיר בו. האדם הוא בעל גוונים ולא סוף, מדרגות ללא סוף, יש חלקים עליונים, חלקים נמוכים ושכליים וגשמיים ורגשיים, וזה עדיי אדם, וזה עשיר עשיר כישרונות וזה. אם יהיו כל הכוכבים מחשבים, אינם יכולים לכלוא בתוכם מה שיש בראש של אדם אחד. אבל המחשב הוא מהיר, זה פרט, בפרט הזה הוא יותר טוב מאדם. אבל אדם הוא כולל אין סוף דברים חוץ במחשב. שכחתי, פה הוא מדבר על בעלי חיים, על גם הצמחים, צמר תמיד עבדך, מרת הצמיח, וגם כוחול הדומם, גם זה ניסוץ. אז האדם הוא מרכז ההוויה והוא כולל בתוכו כל ההוויה, כל בעלי החיים. פה כתוב למעלה הברואים, אחר כך גם כתוב ברואים, אחר כך קוראים לנפש חיה. אם כן, הוא מדבר פה לא על הצומח ועל הדובב, אלא על בעלי חיים. אז יש מי אדם רוח מלבל אלה, אז יכול להיות שיש חלקים באדם שלא מוצאים אצל בעלי חיים, אבל גם בעל החיים יש לו ניצוץ ממלא לה. עובדה ששלמה המלך הבין את השפה של החיות, ואדם הראשון מדבר עם החיות, אז יש ניצוץ ממלא לה. הדבורה היא עושה סיבובים, שמיניות, על ידי זה היא מראה לך איפה היא מצאה מים, איפה היא מצאה צוף וכן הלאה. אז יש כזה ניצוץ קטן ממלא לה. והכל הורג וחותר לשוב אל האורה העליונה במילואה. כל בעל חיים הוא חוטא, הוא שואף באופן בלתי מודע מתוך כוח האלוקי שנמצא בכל ההוויה ומושך את ההוויה כלפי מעלה, להיאחד עם נשמת האדם. כי אחרת הבהמה הוא בודדה, היא פירור, פירור משונה. אם היא תבלה בתוך האדם, אז היא שייכת לדבר עילאי, להיות מואר באורה. איך היא תעשה את זה? קשר, שייכות, אורח חיים מחובר. אבל יש מלא חיים פראיים, לעתיד לבוא, גרזלים כבש ובנחש
פטן, תינוק. ואם התעלה בעפיפות, התעופפות רוחנית, מדושנת חיים ועונג, לי מקורה לאוצר החיים, ששם עוז וחדווה שלמות מוחלטה, נצר והוד. והיא היא זה נשמת האדם. הכל הורג להתחבר מנשמת האדם, ונשמת האדם היא הורגת לילה לילה. מדושנת, עונג, למקורה. זה התשובה. ההוויות מתגלות, אורות התשובה י' א' ד', ירידה מאלוקיות לעולמיות, והתשובה חזרה מעולמיות לאלוקיות. כשאורה הפנימי של הנשמה מתגלה בכבודו, הכל שמח, הכל מרגיש שהמכון שאוצר החיים והאושר שלהם מתגלה בו, הוא איתם, והכל שמח ומתגלה. גם בהתחלה, הקדמת עולת ראייה, הכל מתפלל, ואדם מקבץ את כל התפילות של כל בעלי החיים. יש תפילת העשבים, שירת העשבים, כן, גם שירת בעלי החיים. כל עשב יש לו ניגון משלו, כן, ידוע שיר. ואם אבני השדה בריתך, וחיי השדה הושלמה לך. אבני השדה עושים איתי שלום, ברית, הם עוזרים לי, וגם עם חיית השדה יש לי שלום. יוב, אליפז התימני, אתה סובל, זה התיאוריה שלו, כן נכונה, לא נכונה, אבל הפרט הזה נכון, אתה סובל בגלל החטאים, ואם תעשה תשובה, יהיה לך שלום אפילו עם חיות השדה. כי באמת חיות השדה מתגעגעות להיבלע בך. כן, האבנים השתוקקו. בהמתם של הצדיקים מתו במבול. בהמתם של הרשעים. ובהמתם של הצדיקים, חולין, לא זוכר, דף זין, תפה, אין תקלה בעל ידם. חמורו של יחז בן יאיר, שנתנו לו לאכול מזון, לא מופרש תרומות ומעשרות, לא רצה לאכול. גם הזכרנו פעם פעמיים. השור שנגח הוא אכזרי כי הבעלים אכזרים. ולכן דנים אותו בבית דין של כף ג' אלא יש לו כופר. הדמיון תופס את יסוד האחדות העליונה זו בתחילה. האחדות בין אדם ובהמה צריך בדמיון. לא דומים, לא דומים. אבל הדמיון מאפשר. כן, נכון, נכון, נכון. גם אתה וגם הקוף, וגם אתה והדולפין, וגם אתה והנמלה. הדמיון מאפשר לראות את האחדות העליונה ביני ובין הבהמה. הדמיון הוא לא מסתבך. אין לפניו גבולות. כמובן, לא דמיונות שקרים, אבל זה דמיון אמת. יש דמיון. עובדה, הנה, הברכות של השבטים, וכן הלאה. אז יש דמיון. גם חזקיהו מלך יהודה, נחש מעופף. הנה, דמיון לנחש. מעופף, שקופץ, לא חושב. אז יש דמיון מסוים. והשכל מבררו בסוף. קודם השכל, הדמיון, תופס, וזה הברקה.
את מה? את הנושא של הפרק שלנו. חג הערבה השכל מברר. נכון מאוד, נכון מאוד. יש דברים משותפים, נכון, נכון. שימפנז ובן אדם, הרכוש הכרומוזומי, הגנטי, 90 ו... לא זוכר, 7-9% אותו דבר. אבל לאדם יש נשמה, ולשימפנז אין נשמה. אבל יש הרבה דברים משותפים לאדם ולשימפנז. זה לא אומר שצריך לחנך ילדים כמו שימפנזים, אבל יש, אתה רואה, דברים. וכן, הם גם בעלי חיים יותר פשוטים. אתה רואה, הנמלה, חרוצה, גם אתה חרוץ. התרנגול, דרך ארץ, הוא אמר לתרנגולת, אם אין לי כסף, אני קונה לך סמלה, אבל אין לי כסף. איך הוא מדבר יפה, תשתוק, וזה, כל הכבוד. יש גם משלי, כל מיני משלים של בעלי חיים בגמרא. לא מצאנו שועל חנווני, אתה רואה, כדי להיות חנווני, צריך להיות שועל, לעשות עסקים, לקנות בזול, למכור ביוקר. שועל חנווני. אז זה הדמיון, ואחר כך בא השכל ואומר, לא, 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 זה לא דמיונות שם, זה באמת. בספר איוב, הלוויתן, שור הבר, כבר עולמות אחרים. ובשלב שלישי הוא בא המציאות הממשית. הוא מראה את חלם. התחילה כוחה, דמיון, שכל, מציאות. מציאות של האחדות. איפה אתה רואה את זה? התחילה במקום שאור החיים מבדים עם מפיק במלוא אורו. כמובן צריך הרבה מאוד דמיון, הרבה מאוד שכל. אז זה קורה במציאות וניסים אשר נעשו לצדיקים, אנשי מופת בדור ודור, שזרקו את דניאל לגוף האריות והם לא אכלו אותו. נס, נס. וגם חמורו שבחה בסיין יאיר, נס, הוא יודע תרומות מעשרות, נס. במציאות, ואתה רואה את זה. נס שלילי, בילם, אתון בילם. עיל נחז בקרנב, או בדיוק בעיל. היה צריך, הנה, ניסים. ניסים לצדיקים שבעלי חיים מחוברים. כי אריה זה חתול. חתול לא מעולף, אבל אפשר לאלף אריה. יש אנשים מאלפים אריה ומשחקים איתו, מטפסים לו על הגב, מושכים לו את האוזניים, והוא חמוד לא. הדמיון הוא דמיון פיזי. כן, דמיון פיזי. יכול להיות גם תכונות נפשיות, כמו ועז כנמר, ונמלה צל, חרוצה. מה שמתברר במציאות זה באמת הקשר. במציאות מתברר הקשר, עובדה שאריה לא אכל אותו. הוא חבר שלו. אריה הבין שדניאל, מרוב קדושתו, הוא חבר שלו. נס. זה היה בלי אילוף. אם אילוף לא צריך נס. בלי אילוף, סתם אריה. אז אתה רואה שאנחנו לא סתם אומרים. אפשר לראות את האחדות העליונה. ולעתיד לבוא, זה יהיה רגיל, התינוק יוביל איזה נחש. זה נוח נחש, תביא לי את הבקבוק, זה אומרים, זה נחש כיס. אנשי מופת בדור ודור, שיש הרבה סיפורים, נכון. דוד זה משהו אחר, הרג את הדוב והאריה. הם לא היו חברים. הקדיש. מה? הקדיש במערה.
הכביש במערה וגם הצירה שעקצה את אבנר כדי שימשוך את הרגל, כי הוא סגר לו, סגר אותו. היה משתחרר, היה מאיר את הכל, היו הורגים אותו. גם הדג שבא לה את יונה, חבר, יונה, ועלת אותו. מה? משה ביאור זה נשמע שזה גם לדומם כאילו. זה מדרגה יותר גבוהה. ונתתם את ארציכם, בואו. בלכי. אחר כך הוא ידבר על הדומם. שין סמך א', חטיבת דצחה. מה? העורבים אליהו. כן, העורבים אליהו, חברים שלו, הביאו לו אוכל. אז כמובן יש קושיה, בשר שיתעלה מניים. זה לא היה בשר. בשר צריך חותם בתוך חותם, בשר ויין ודגים, אבל שאר אוכל צריך חותם אחד. היה חותם, אני יודע מה זה, צריך חותם אחד. יהיה מונחת שיבוא אליהו. מה? יהיה מונחת שיבוא אליהו. אנשי מופת בדור ודור שהאמונה מזוקקה יודעת לשמור את הרשימות החיות שלמת הגדולה מתעלה מכל חוכמת לב האדם וכל כישרותיו ואורחות החיים. כלומר המדרגה הרוחנית העליונה של אותם ענקי עולם היא שומרת רושם חי מציאותי יומיומי שאפשר לראות בעין של האמת הגדולה, אמת של האחדות המתעלה מכל חוכמת לב. אבל קודם אמרנו שהשכל מברר, אבל לא מברר עד התום, ועושה יותר לב האדם וכל כשישרותיו ברוך הוא. ובנשמתו היסודית של נוח, זה נשמה יסודית, בגלל שהוא הצלת כל ההוויה, אז יש לו נשמה יסודית. עמוד תפריש דלת. בנשמתו היסודית של נוח נתגלו כל יסור העולם. ברית מנוחה. קובל קדמון. שם. שם. קומו בטבעת נוח. כך הוא במרכבה. כל הרשעים ובהמות ועופות ובן אדם השפעתם מן המרכבה. ספר הליקוטים, עורך המיטל, פרשת נוח. נוח הוא יסוד המקבל כולם. כלומר הוא יסוד שמקבל כולם, הוא כמו שבטבע הוא קיבל את כולם, ככה כולם במרכבה. אבל מה שמעניין אותנו זה לא המרכבה, אלא זה נוח. אמרנו לאדם, הוא כולל כל בעלי חיים. נכון. לא רק נוח, כל אחד. אבל אצל נוח זה התגלה בפועל. כי אמרנו קודם, מה שזה נכלל זה בדמיון. אחר כך זה בשכל, אחר כך זה במציאות. אצל מי זה במציאות? מציאות, אצל, או חיים פנימיים, יביק במלואו. נו, נוח, הוא כזה. הוא אלה, הוא, את האלוהים, יתהלך נוח. נתגלו כל יצורי עולם. כל החיים כולם, הם באו אליו אל הטבע ממשיכה טבעית פנימית, כמשכה את הענף לשורשו. הוא לא הלך לחפש, הוא לא הלך לחפש אותם אחד אחד. הם באו. אז אפשר לומר, הם באו כי הבינו שיהיה מבול ושצריך ללכת לטבע וכו' וכו'. הכל, הכל דבר שוכר לעשות. אבל פה זה יותר פשוט. נמשכו אל נוח. כי הם הרגישו שהוא נשמה יסודית שכולל את הכל. ענף לשורשו. הרגישו שהוא השורש שלהם. לכן כולם באו, גם הבהמות, גם החיות, היי כולם באו, פה 14, פה 2 וכן הלאה, גם שכחנו ושורשו. כמה אנשים שואלים איך אפשר להכניס כל בעלי חיים בתוך טבע, וזה נס. אתה חייב לומר שזה נס.
אם זה לא נס, איך אפשר להחזיק שנה? אתה יודע כמה אוכל צריך? 120 שנה. מה? אתה לא 120 שנה להתכונן. כן, אבל אי אפשר להכניס כל כך הרבה אוכל. עכשיו אני מקור מקום, אספקה! אספקה, כמה, לכמה ימים אפשר אספקה? יומיים שלוש? אין מקום! ואתה אומר אספקה לשנה שלמה, לאלפי בעלי חיים. זה נס. ואיך הספינה, איזה מים רותחים, היא לא נשרפה, ואיך היא לא נתקדשה בסלעים. זה נס. אז אם זה נס, לא צריך טבע, שהקדוש ברוך הוא יעשה איזה הר, שהמים לא עולים ונגמר. לא. כלל גדול. כל מה שאתה יכול לעשות, תעשה. על יסוד מה שאתה עושה, יש נס. אבל לא שאתה בטלן. תעשה כמיטב יכולתך. זה הרב קוק. הרב ימי נסע בספינה, בדק אם אין חורים. ולא יכול להיות אחר כך פתאום חור. יכול להיות הכל. הוא עושה מה שהוא יכול. אחר כך קדוש ברוך הוא. הביטחון מתחיל איפה שההשתדלות מסתיימת. זה היה הרבה פלפולים אצל בעלי המוסר, ביטחון, השתדלות, כמה השתדלות, כמה ביטחון, מה זה. בספר הרי בכתב אליהו של הרב דסלר, בירורים ארוכים, כמה ביטחון, כמה השתדלות. תשובה, כל ההשתדלות, השתדלת מה שאתה יכול, מתחיל הביטחון. גם אותו דבר נוח, עשה את התיבה, השתדלו, אחר כך, סומך לנס. איזה ברור שזה נס, ואת זה אי אפשר. כל כך הרבה בעלי חיים. אבל ענייננו פה שנמשוך. שקיקותו הפנימית העליונה להתהלך את האלוקים, התאימה היא נטיותיו ליישוב העולם כולו. כלומר, הוא היה אדם אשר פי שניים ברוחו. גם יתהלך אל האלוהים וגם איש אדמה, איש צדיק ואיש אדמה יחד בחוברת, גם לילה לילה, גם לתתה לתתה. נו, זה אידיאל גדול מעולה. כינוסם של שני כישרונות הללו ביחד הם דבר מפליא. הוא דבר מפליא שבדורות יותר טובים היה מביא הרבה יותר. עכשיו גלות, יש ניתוק. יש אנשי מעשה, יש אנשי רוח. אבל אז אותו איש, הוא איש מעשה, איש רוח. אברהם אבינו, והוא כבד בכסף זהב וזה וזה. גם יצחק אבינו, זור היה מהשערים. וגם יעקב אבינו. זה היה אז מביק יותר מאשר היום. היום זה גלות, נתפרדו על כישרונות. וברוך השם שלפחות יש אנשי מעשה לחוד ויש אנשי תורה לחוד. זה בספר אורות, זרע אדם זרע בהמה. תגיד תודה שיש זרע בהמה ולחוד ושזרע אדם לחוד. גם זה נס לא ישוע. צריך הטעם, הטעמה ביניהם. אבל המשיח, הוא והיה צדק, אזור, מותנה, וזה, וריחו ואורך השם. והוא איש מלחמה. זה אותו בן אדם. הרב אומר, הוא בונה בית המקדש, הוא מייחס את השבטים ברוח הקודש, והוא מקבץ יתרי ישראל, והוא עושה מלחמות. הוא גם איש מעשי, הוא גם איש רוחני. בפתגמי החודשים, מגדיר אחים, חנוכה. הברק האלוקי שבנשמת החשמונאים התפוצץ לניצוצות. כשישוב להתאחד, מה זה הניצוצות? שאלנו את הרב ציוד, אמר, הם גם קדושים, הם גם גיבורים. התפוצץ. קדושים לא יכולים להיות אותו. הרב קל חיים, יש לו בירוש אחר, טוב,
פירוש טוב. אני אומר מה ש... שאלנו את הרב צידה. התפוצץ וניצוצות. אחר כך שוב להתאחד. עכשיו לאט לאט להתאחד. אבל הנטייה האדמתית, סוף סוף יש לה איזה משקל מכביד. כלומר, אם אדם הוא גם אדמתי, וגם שמימי, האדמתי מושך. האדמתי יותר חזק. צריך להיזהר מן האדמתי. הגוף, הנשמה, הנשמה מושך, הגוף מושך יותר חזק מהנשמה. הכל פעמים יש סיכון בזה. למה הגוף יותר מושך מהנשמה? יש לו חזקה, הוא קודם, תינוק, קודם גוף. גם הגוף זה טבעי, הנשמה זה עבודה. כדי להימשך אל האוכל אתה לא צריך סדנה. כדי להימשך אל ריבונו של עולם צריך הרבה עבודה. מהר"ל, דבר על זה הרבה. נמשך אל הטבע, נמשך אל הטבע, הטבע הגשמי. לא צריך בשביל זה עבודה. כדי להתרומם ולהתקדש, זה רוב עבודה. כלי זכוכית קשה לעשות, קל לשבור. לכן, הנטייה האדמתית היא תבועה באדם. הנטייה השמימית היא גם תבועה, אבל היא בכוח, היא לא בפועל. והנטייה האדמתית היא בפועל. המהר"ל, העליונים, הם עליונים בכוח ובפועל. התחתונים בספר תפארת ישראל הם תחתונים בכוח בפועל. האדם הוא בפועל מן התחתונים ובכוח מן העליונים. אז אתה צריך לעמול כדי להגיע לעליונים. לכן הנטייה האדמתית יש לה איזה משקל מכביד שעבוד ישלחו למסע. מה? מה? אברהם, יצחק ויעקב ויתרו, ויתרו. לא היו אנשי אדמה. אבל הם היו רועי צאן וזה, זה... קצת, קצת. יש דרוש חסידי, אברהם אבינו כבד מאוד בכסף וזהב, וזה יכביד עליו. הוא לא רצה את זה, מה זה אגב הזה, מה, לא. כל הכסף הזה. טוב, לא הייתה לו ברירה, לא הייתה ברירה, אבל הם לא... אברהם, נוח, חיה, איש אדמה, חקלאי, חרוץ, עובד קשה, וכן הלאה, בואו, עשו את זה. מינימום. אבל יעקב אבינו עבד קשה. זה משהו אחר. זה מוסר עבודה. זה מוסר עבודה. לא להגזים. לא להגזים. אבל אנחנו בעד עבודת האדמה, בעד הקיבוץ, כן. אבל לא להגזים. לא להגזים. אז האבות ויתרו. היה רועי צאן. רועי צאן זה יותר קל מעובד אדמה. יושב כל היום עם הצאן, הצאן רואה באותו זמן, אתה לומד ש"ס בבלי, שבאותו זמן אני גובר כל יום מסכת אחת. אבל עבודת האדמה זה קשה מאוד. אבל ישרק האיש אדמה, ויזרע מאה שערים. היה לו נס גנטי. היה לו יבול פי מאה. גם המכון הוולקני ברחובות, ויצמן. פיתחו זנים של חיטה פי מאה, לא, פי תשעים. פי תשעים. אז יצחק אבינו, אז מה, הוא זרע פה קצת ושם, תוך כדי שהוא הולך עם הגמרא, יש לו כזה תיק בצד עם חורים וזה נופל, וזה דמי, לא, זה. ויצא יצחק לסוח בשדה, יש אומרים להתפלל מנחה, יש אומרים לעבוד את האדמה, יש כזה עקיצה של המתנגדים נגד החסידים. ויצא לתוך השדה להתפלל מנחה. אבל מי תיקן מנחה? יצחק. אברהם תיקן שחרית. אבל רבקה לא ידע שהוא תיקן מנחה. אז היא חשבה שהוא מתפלל שחרית בזמן מנחה. אז היא נפלה מן הגמל! וזה הבחור ישיבה שסידרו לי! יש לנו ערבית. מה? יש לנו דור של ערבית.
טוב, זה פינת הבדיחה. יש אדמו"ר אחד, הוא מתפלל שחרית ומנחה, מנחה וערבית, ערבית ושחרית, עושה סדר למחרת בצהריים. מה, הרב ימשינו. ויש שכותבים, זה לא בסדר, והחסידים שלו כועסים בחזרה, מי אתה, מה אתה, לעומת האדמו"ר לפתוח את הפה, חצוף וזה. אם כן, הם השליחו. בכל מסע החיים של המון יצורים. הכלול בנשמתם הגדולה והקטעית אומר לתוך גדול ומהיר שנשמת אדם גדולה. זאת אומרת, היו רוחניים, האבות הם המרכבה, ודאי שעסקו בעניינים מעשיים, אבל המינימום של המינימום. והוא היה איש אדמה, זה תואר, לא כתוב על אדם שהאיש אדמה. קין, קין כתוב, עובד אדמה. רבי ישראל כבר אדם אומר, עובד אדמה, עובד לאדמה. עבד לאדמה. בכל מסע החיים של המון יצורים, הכלול בנשמתה גדולה גדולה, נתאפר עוד גם במהיר, שנשמת אדם גדולה קורה בשם השם אל עולם, המסוללת ומסוללת נתיב לדורות, ללכת בדרך השם לעשות צדקה ומשפט. זה מה שעניין אותם, צדקה, משפט, דברים עליונים, נשגבים, וכולו וכולו. וויתרו על להיות שקועים בעניינים הגשמיים. כתוב בספר אורות, מה יהיה, אז יש אנשי רוח, יש אנשי חומר, הם חיים, באהבה ואחווה ושלום ורעות, מחוברים, מקושרים. כל זה בגלל נשמת האדם והברואים. אז אברהם אבינו וזה, חוממו כל רבות. משה רבינו, אברהם אבינו הוא יחבוש את חמורו. ומשה רבינו גם אל החמור. וגם המשיח אל החמור. המשיח, המהר"ל, דרוש על החמור. רוכב על החמור. זאת אומרת, מתעלה מעל החמור. לא שוקע בחמור. בלעם הוא משועבד לחמור. וזה מציל לו לסוכנת, אבל הם מעל החמור, מעל החמור, מעל החומר, וכו' וכו'. אז יש לו גם דרוש גדול בנצח ישראל על החמור. ידע שור קונהו, חמור יבוז בעליו. כלומר, השור הוא רציני, עובד קשה, מידת הדין, עובד ולא מתחכם, ומי שיש לו כוח עצום, שור, הוא יכול לנגוח ולהרוס את הכל, ממושמע. עובד קשה. החמור הוא לא ממושמע. בועט וזה וזה, אבל הוא אוהב. חמור אבוס בעליו. שור קונהו. הוא בעל הבית עליו. בעל הבית, חובה זה חובה. חמור אבוס, הוא נותן לי לאכול. אני אוהב אותו. יש לך חמור בו, מושך, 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 לא זז. מדבר אליו יפה, מלטף אותו. ככה זה החמור. בכוח זה לא ילך. הוא עקשן כמו פרד. כמו חמור. אבל הוא מלא אהבה. הוא אוהב אותך. הסוס, הפר, השור, לא יכול ללכת בסלעים ובהרים. נכון? לחרוש בהר, חרש בבקעה, בקעה בהר. הוא חייב. בבקמה. אבל החמור הוא מטפס בערים. אין לו בעיה. חבר שלך מטפס בערים. בערים שום בעל חיים לא יכול לסחוב. גם לא ג'יפ. כלום. גם הליקופטר. אין לו איפה לנחות. אין מספיק אוויר. אז יש יחידות בצבא באירופה אלפיניות. אלפים 4,000 מטר. אין אפשרות להגיע לשם, עם שום אמצעי תחבורה, רק חמור. אז יש חיילים על חמורים.
חכמים הולכים ברגל. ציוד על החמור, מקלאפ על החמור. הכל החמורים. ויש להם, החיילים האלה, כובע מיוחד כזה, ירוק עם נוצה. אחרת זה לא, זה לא שייך. איך קוראים לו? כבש את רומא, חניבל, עם פילים. כל הפילים מתו. בעל פיל. הגיע בלי פילים, בכל זאת יצא. אבל החמור... זה... אז יש לו המנון לחמור. שהשור זה יירה. יירה, משמעת, לחמור. אהבה. אם אתה אוהב אותו, הוא עושה בשבילך כל מה שאתה רוצה. מטפס בערים. אז יש ניצוץ של... ולכן כל השבחים. יששכר, חמור גרם, רובץ, בין המשפטיים, וכולו וכולו. עובר חיים קשים, הוא לומד תורה, ישן לו על הרצפה, גומר חמור. לא אומר כלום. לדברים? כללו אותו בעצם בצדקה ומשפט באופן כללי. כן, כן, כן. בצדקה ומשפט. דברים רוחניים, עליונים, מוסריים. וויתרו. וכתוב ויתרו, השליחו מעליהם את מסעה. של מה? של הנטייה האדמתית. לא היו כל כך אדמתיים. היו אדמתיים, אבל לא כל כך. לא כמו נוח. שהם מאוד אדמתיים. הם היו... קצת אדמתיים, מאוד רוחניים. לא, כלומר, אברהם אבינו היה חצי חקלאי, חצי תלמיד ישיבה. אפשר לומר דברים כאלה. טוב, עד כאן היום. דברים מובנים. לפעמים יש דברים מובנים בטעות. על פי הרוב לא מבינים כלום. טוב, זה עמוד שס. זה עמוד כזה. יש הסיפור של המלך. שיהיה לו חמור חמוד. היה יושב על ידו, על יד כיסא המלוכה. מלטף אותו, נותן לו גזר. ואחד מהשרים היה אדם מושחת. וכדי שימצא חן בעיני המלך, היה מחניף לחמור, נותן לו גזר וזה וזה. אז המלך מאוד אהב אותו. המלך יצא למלחמה, מינה אותו ממלא מקום. ואז הוא התאכזר על החמור. נתן לו מכות, בת בו, לא נתן לו שום דבר לאכול. החמור בלה את הכל, לא הגיב. טוב, אחרי זמן רב, חזר המלך, חגיגה, כולם שמחים, אפילו החמור לבוש שמלה לבנה, ושוב המלך מלטף אותו, ואז השר עבר מאחורה. מאחור החמור, בעט בו החמור בשתי הרגליים, הפיל אותו דרך החלון והתחסק למטה. כלומר, זה לא... הוא שומר. אבל כתוב לא תיקום ולא תיטור, בני עמך.